הגמד החכם במיוחד, כתבה ריקי זקן. בארץ רחוקה, במערה קטנה, גר לו גמד חכם במיוחד. כשמביטים בו מן הצד, לא ברור מדוע, הוא קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. בבית, במקום אחר, יושב הילד אלעד. אלעד רוצה להיות כל דבר מלבד, להיות הוא עצמו. אלעד חשב שרק הגמד החכם במיוחד עשוי להבין לליבו. אך כיצד יפגוש בגמד? כיצד יגיע לארץ רחוקה אלעד? כיצד? כיצד ימצא את המערה? אלעד נשקף במיטתו, עיניו עצם, הקשיב לשקט, עד שנרדם. ובחלומו משהו קופץ כל הזמן. קופץ כמו קפיץ, קופץ קפץ קפיץ, כמו קרפדה. האזור לא מוכר, נראה כמו ארץ רחוקה. אלעד התרגש, ליבו הלם, אלעד חש בגמד החכם. בכל פעם שאלעד חושב על עצמו מחשבה לא טובה, משהו בתוכו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. זה הזמן, הוא כבר יודע, למקום שקט, פוסע. לפגוש את הגמד, החכם במיוחד. במערה קטנה, שהיא אני עצמי, בארץ רחוקה, שהיא ליבי. הגמד החכם במיוחד, הוא קולי. הפנימי. אלעד התעורר לחשוב טוב על עצמו ועל האחר. קולו הפנימי מדבר. ליבו קופץ, קופץ כמו קפיץ, קופץ קפוץ קפיץ, כמו קרפדה. הבעל אומר, אנחנו אוהבים אותך, כפי שאתה.